היי כולם, מה קורה? מה נשמע? היום אני אעשה לכם עוד סרטון טריקים כי אני כל כך נהניתי פעם שעברה לצלם אותו. ראיתי שגם אתם נורא אוהבים סרטונים כאלה, אז החלטתי לאסוף לי עוד כמה טריקים ולנסות ביחד איתכם בפעם הראשונה בחיים שלי את הטריקים האלה. כן, אני רק מזהירה, חלקם מאוד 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 מוזרים, אז כן, אני ממש מקווה שאתם תהנו מהסרטון הזה בדיוק כמוני, ואם כן, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם, ואם אתם רוצים לרכוש את הקשת שלי, אז גם לזה יש לינק בתיבת המידע. ומה עוד רציתי להגיד? פשוט אם יש לכם עוד טריקים או דברים שאתם רוצים שאני אעשה, אל תשכחו לכתוב בתגובות למטה, אני קוראת הכל מהכל. קיצר, בואו נתחיל ונעבור לטריק הראשון. עכשיו זה טריק ממש ממש שימושי, תחזיקו אצבעות שהוא יעבוד, כי אני ממש רוצה שהוא יעבוד, אתם גם רוצים שהוא יעבוד, תאמינו. אתם מכירים את כל המשטחי הניקוי האלה שהם נקים איתם הרבה יותר בקלות את המברשות וכל זה? יופי. אז יש לי פה כפופה, זה דבר ראשון שאתם חייבים, ויש לי פה דבק חם שהתחיל למזוג. ומה שאני אעשה, אני פשוט אקח ואתחיל לצייר על זה, לצייר. כאילו לשים נקודות ממש כמו שיש בה... משטחי ניקוי. זה חם. טוב, זה לא רעיון טוב לעשות את זה ככה על היד. ובכפפה השנייה אני אעשה את הסוג של ספירלה הזה, שגם יש בדברים האלה. A few moments later. הכפפות פה התייבשו, אני אתחיל לשים אותם. אני אשים טיפונת סבון. אני חייבת להגיד שזה מוריד די טוב. הייתי בטוחה שזה יהיה כושל בטירוף, וזה מוריד ממש ממש טוב את המייקאפ. זה הספירלה, זה בהחלט מוריד טוב את המייקאפ. אומייגאד, אני כל כך שמחה שזה עבד. חסכתי לכם מלא כסף, אתם חייבים לי, כן? בואו נעבור לטיפ הבא. הטריק שעכשיו אני הולכת לנסות זה לעשות קונטור עם מזלג. אני לוקחת את הצבע הזה, אתם יודעים מה? אני אקח משניהם. בואו ננסה, אם כבר אז כבר. כאילו ככה. אני לא יודעת איפה אני שמה, אין לי מספיק ידיים! מה? אטשטש את זה. אוקיי, אז אני חייבת לציין שזה די עובד, ולמרות שחשבתי שזה די יהיה כישלון, זה די חיתב יפה את האף, למרות שפה עכשיו יש לי סימן כזה של מזלג על האף, אבל זה עשה די קונטור יפה ומדויק. אז... אני מניחה שאם אתם רוצים לעשות קונטור לאף שלכם, זה בהחלט יעבוד, אז אני נותנת לזה לייק, ובואו נעבור לטריק הבא. הטריק הזה קשור באוכל, בגלל זה אני נמצאת פה במטבח שלי, וזה קשור באוכלים. אנחנו ננסה לעשות מהתפוח הזה כמו גביע, כמו כוס, ונמלא אותו בתה, כי פשוט הבנתי שהתה לוקח את הטעם של התפוח, ואז זה יוצא הרבה הרבה יותר טעים. כן, קודם כל בואו ננסה לפרק את התפוח הזה, אתם יודעים, אני כאילו חושבת ברמות, אז לא ידעתי אם זה יצא. בואו נחזיק אצבעות. אוי לא, חתכתי אותו, ואז עכשיו הכל נזל למטה. אוי לא! אני פוצעת אותו מכל הכיוונים, אני אצטרך לשים לו מלא פלסטרים. אומייגאד, תפוח אפול כל עבר. אמא שלי הייתה רואה את זה? היא הייתה הורגת אותי, היי מה? אל תדאגי, אני נקה הכל. אוקיי. נדע יוצא פה. אני אסתפק במה שעשיתי פה, אוקיי? כאילו, אני חושבת שזה די מספיק. מה שעשיתי פה, רק שאני פצעתי אותו מכל עבר וכאילו פה הוא נשבר ואז בטוח. נכנסה לי התה מהכוס ואני צריך כאילו לחוץ אותה ככה. גם הניסוי הגיע ואני סופר מפחדת, אני די בטוחה שהכל נזל עליי, אבל בואו ננסה, כי למה לא? טוב. אני מחזיקה אותך בניו. אני חייבת להגיד שזה נראה ממש ממש חמוד. כאילו, אני לא מבינה על איזה טעם דיברו וזה... זה פשוט נחמד, אבל זה לא מיוחד. לא באמת אני מרגישה את הטעם של התפוח בתוך התה. אם זה לא תה תפוח פתאום. זה לא וואו, וזה סתם לא שווה את המאמץ. אז קיצר, אני נותנת לזה... מה זה אנליי, כאילו, סתם חבל שהתאמצתי. אני שותת את זה לבד. כל כך הרבה פעמים, והייתי חייבת לנסות אותו כבר בעצמי, לוקחים איילנר ולוקחים סיכת סבתא וצובעים
שפיץ הראשון נקרא לזה, ומהר לפני שזה מתייבש, שמים כאן, וזה אמור לעבור. אוקיי, זה עבר בערך, ואז זה אמור להיות לנו כזה גייד למלא את את השפיץ. וואלה, יצא לי אחלה שפיץ. בוא ננסה גם בצד השני, אז אני צובעת את הצד השני של הדבר הזה. אוי, זה לכלך את כולי. עכשיו הכל מלוכלך. אבל עדיין זה יוצא לי אחלה איילנר. לא, לא, עכשיו הם לא שומעים זה הרבה יותר רבה מזה. אוי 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 אוי. טוב, אז הם לא נראים שווים, אבל הטריק הזה כן עובד, אז אולי אם אני אנסה את זה כמה פעמים ואז אני אלמד איך שמים את זה בעצם על העין, זה כן יעבוד? אני נותנת לו חצי לייק. חצי לייק, חצי לייק. באמצע. אז מקודם עשינו קונטור לאף שלי, עכשיו אנחנו נעשה דבר הרבה יותר מוזר עם האף שלי, ואני לא מאמינה שאני עושה את זה בשביל סרטון ביוטיוב, כן? ממש לא מאמינה את זה. אז היום אנחנו ניקח את האוזניות שלי, נחבר אותן, נשמיע מוזיקה, ונדחוף אותן לאף שלי, ונראה אם זה משמיע צליל הרבה יותר גבוה כשהפה שלי פתוח. כן, למה לא עושה את זה? אוזניות? אני לא יודעת איך זה ייכנס בכלל לאף שלי. היי, יום, אני לא מאמינה שאני עושה את זה. זה עובד! טוב, אז אם אמרתי מקודם שאני עובדת את האף שלי עכשיו קצת פחות, אני חייבת להחזיר אותו לקדמותו. אבל אני חושבת שזה די עבד, לא מצוין, אבל עבד. לייק, זה הצליח. זהו, זה היה כל הטריקים שלי להיום. אני ממש ממש מקווה שאתם נהניתם מהסרטון הזה. אם כן, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם, ותגיבו איזה עוד טריקים אתם רוצים שאני אעשה. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. אוהבת אתכם מלא מלא מלא. ביי אוש!